3. היי, שלום לך, ערב טוב גם לך וגם לרחלי. אתם הרבה שומעים על התלונות שלי, על כל מה שקורה לי, על כל מה שהיו לי עם הלקוחות. אז אני רוצה להגיד לך שאותה לקוחה הגיעה אליי, שכל הזמן התלוננה ונשבר לה ויצא לה ולא בסדר. אז סתם שאלתי אותה, תגידי לי, את מחדדת עם ציפורניים למטה? כי כל פעם שהיא חוזרת אליי, כל פעם ציפורניים שלה מתרוקנות ונופלות וזה. היא אומרת לי, כן, לפעמים קיסם אני לוקחת ומחדדת לי וזה, והבנתי. וכשהייתי שואלת אותה, היא הייתה אומרת לי, לא, לא עשיתי כלום. לא עשיתי כלום, אף פעם הם לא אומרים את האמת. אז כשהסברתי לה, ברגע שאת נוגעת בציפורן שלך טבעי, זה מתרומם, גם אם אני אשים ביטון זה יתרומם, אז אני כן מורידה לך ציפורן, ואם זה מציק לך, אם זה משהו לא זה, תבואי אליי, אני אוריד לך, אבל את, אל תעשי לא עם קיסם ולא עם המחד, לא עם כלום, אל תוציא את הציפורן שלך כי זה מתרומם. היא אומרת, וואי, לא ידעתי, וטוב שאמרת לי, אני אנסה ניסיון אחרון לעשות, ולא לגע בציפורניים שלי, ונראה איך זה יחזיק מעמד. אני מאמינה שזה יחזיק למעמד טוב, כי אני עושה עבודה מאוד עבה. תיקנתי לי את כל התיקון ויצא לי את זה הכל ביחד שעה וחצי בערך. אבל בדרך כלל אני עובדת את זה בתוך שעה, אם זה בניית ציפורניים, אם זה מילוי וזה. אני משתדלת לעשות את זה בשעה, ומאוד שמחה שהיא הבינה את הטעות, ואני מאוד שמחתי שגיליתי את הטעות מאיפה זה בא. נכון, רחלי אומרת שלא תמיד הלקוחות מספרות, ולא יודעת, או שהן פוחדות, או שעוד משהו. אני פשוט רוצה להסביר ש... את כל כך רחל נותנת המון הסברים, המון דברים שאנחנו לא רואים את זה. ברגע שאחד הלקוחות אומרת לנו, לא, זה לא יפה וזה לא זה, אז אנחנו ישר קופצות ונפגעות מהלב שזה כואב לנו, זה אותה אני רוצה לזור כי אף אחד לא זה. לא, את צודקת, אסור לנו לעשות את זה וצריכים להתחזק ולהמשיך ללכת הלאה. אני מסה מודה לך ותודה רבה לך רחל על הכל. על כל מה שאת עושה לנו, על כל מה שאת נותנת, על הטיפים, על הכוחות, על הכל, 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 הכל. את פשוט, פשוט מלאך, פשוט מאוד מלאך. ואני מודה לבורא עולם שאני פגשתי אותך ולא את מישהו אחר. ואני מרוב התרגשות גם בוכה. תודה לך. שזו הדרך, אני ידעתי עוד הדרך ארוכה. אנא אלי, האר נא דרכי, עזרני נא כי שב אני, שב אל אדמתי. אנא אלי, האר נא דרכי, עזרני נא כי שב אני, שב אל אדמתי. היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות לערוץ. אז כמו ששמעתם בפתיח את אבונת ציפורניים, שקיבלתי אישור רק להשמיע את ההקלטה וכמובן לא לחשוף את השם ועוד כמה פרטים. הבחורה הזו היא בחורה מדהימה, היא בונה ציפורניים. היא חסרת ביטחון על סתם, כי היא עובדת בסדר, היא עובדת יפה, היא יודעת את העבודה. העניין הוא שלפעמים אנחנו לא מגלות למה הציפורן התרוממה עם החומר, למה יש התרוממות. ואחד הסיבות זה סיבות מאוד פשוטות שאפילו הלקוחה בעצמה לא יודעת למה היא גורמת. כך שאם את בונה ציפורניים בתחילת הדרך וזה קורה לך, בדיוק מה שקרה לה, שהלקוחה הגיעה ואת יודעת שעשית עבודה טובה ואת לא מבינה למה זה נעשה, הלקוחה בטח לא יודעת להסביר. ואם את לקוחה ונכנסת סתם בטעות לסרטון כאן ואת רואה את זה, לפחות שתדעי שאסור לעשות את זה, כי ברגע שאת עושה את זה, זה פוגע בעבודה שלנו, הבונות ציפורניים, כי את פשוט פותחת את כל העבודה שלנו. ואז אין פלא שכשזה נפתח, מחלחל מים ולכלוך וירקת, או שבכלל הציפורן עפה. אז אני לא סתם חשבתי לפרסם את ההודעה שלה, הייתה לזה סיבה. אמרתי שאני הולכת לפתוח
ולהראות לכם על הציפורניים שלי איך זה נעשה בתמימות, מבלי להתכוון, כשלקוחה משחקת עם הציפורן למטה. הציפורניים שלי, טוב, אני לא מתביישת כבר, עברתי כאן כברת דרך ארוכה בערוץ, ואני תמיד מסבירה, למרות שהרבה עדיין שלחות לי הודעות, רחלי, למה את לא עם בנייה יפה, ולמה הציפורניים שלך נראות ככה? כי עליי עושות בנות כדי להבחן ולראות את העבודה ולהתנסות וכל מיני כאלו, תמיד עושים עליי, אני לא יכולה להיות אף פעם עם ציפורניים מסודרות, ולכן גם אני יכולה להראות הרבה דברים עליי וגם לתת לבנות להתנסות. עכשיו, הציפורן הטבעית שלנו היא למטה. כשאנחנו עושות בנייה, אז אנחנו מקצרות אותה לדבר כזה, ואז עושות את הבנייה. כשזה צומח ומגיע זמן מילוי, יש כאן רווח, גם הציפורן הטבעית כאן למטה היא צומחת. ואז מה שקורה, ברגע שלקוחה מתחילה לשחק ככה עם הטבעית, היא פותחת את האקריל או אפילו את הג'ל, ומה שקורה זה מתנתק. זה תמיד יתנתק מלמטה. למה? כי הציפורן הטבעית שלנו צומחת כמור, והציפורן הבנויה צומחת ישר. באיזשהו שלב, שתיהן כאן מלמטה התנתקו אחת מהשנייה. ואם לקוחה באה ומתחילה לשחק ככה כי זה מעצבן אותה ומפריע לה, אז בעצם היא מפרידה את האקריל או הג'ל מהטבעית שלה, וזה מתחיל להיפתח מהצדדים. וכשאנחנו רואות שזה נפתח מהצדדים, מה אנחנו חושבות? התרוממות. עשינו עבודה לא טובה, עשינו סגירות לא טובות. זה לא תמיד ככה. נכון, 90% זה בגלל הידיים שלנו, בגלל עבודה שלנו. אבל יש כמה אחוזים שקשורים לדברים אחרים, וזה אחד הדברים. ובגלל שקיבלתי כזאת הודעה מרגשת, שהיא סוף סוף קלטה למה ללקוחה שלה זה היה מתרומם, היא כבר הייתה כל כך מיואשת, היא דיברה איתי כל כך הרבה פעמים, היא שאלה כל כך הרבה פעמים, היא אפילו רצתה לצלם איך היא עושה, כדי שנראה אם יש איזשהו שלב שהיא לא עושה בסדר. עד ששמעתם, היא דיברה עם הלקוחה והבינה שהלקוחה פשוט משחקת עם קיסם. כל מקצועית, כל בונת ציפורניים בישראל שעובדת המון שנים, מכירה את התופעה הזאת שלקוחה לוקחת קיסם ומתחילה לנקות לכלוך ולהוציא. זה לא קורה אחרי שהיא יוצאת מאיתנו, זה קורה אחרי שבועיים, זה קורה לפני שהיא חוזרת למילוי, ואז מתחילה בעיה. אז אני רוצה שתתקרבו אליי, ואני רוצה להראות לכם עם קיסם איך קורה תופעה כזאת שמקלקלת והורסת לנו את העבודה וגם ללקוחה. אוקיי, אז כמו שאתן רואות, זאת הציפורן שלי, תלמידה עשתה לי כאן בנייה ולק ג'ל, זה כבר צמח, ואתן רואות כאן, הנה הציפורן הטבעית, אתן רואות את זה, ברגע שהיא מתחילה לקחת קיסם ולעשות ככה, ולנסות להוציא את זה, והיא מכניסה עוד את הקיסם, מה שקורה, היא פותחת. וכשהיא פותחת, כל החומר בצדדים מתנתק. אני אראה לכם את זה פה, תסתכלו, כאן זה הדוגמה הכי טובה. אתן רואות? עכשיו, מה שאני אעשה כרגע, אני אשייף רגע את הצד הזה, כדי רק להראות לכם איך זה נראה שמישהי משחקת ומתחילה לפתוח, כדי שתבינו ולא תהיו בצער וייאוש בגלל שהעבודה שלכן לא בסדר. כי כמו ששמעתם כרגע בהקלטה, זה לא היה העבודה שלה, זה היה המשחק של הלקוחה שלה, שלא ידעה, מסכנה, היא לא ידעה שמה שהיא עושה זה לא בסדר. אז הנה, אני לוקחת קיסם, הנה הציפורן הטבעית שלי, אתן רואות, ומספיק שאני אתחיל לשחק עם זה, מה קורה פה, תסתכלו, תראו איך אני פותחת, תראו איך האקריל זז, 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 תראו. רק עם הציפורן, אתן רואות? ברגע שהן מתחילות ככה לעשות ולקחת קיסם ולשחק ולעשות ככה, כי זה התנתק, ואז הן מכניסות קיסם כי נכנס כאן לכלוך, אז הן מתחילות לעשות ככה ולהוציא את הלכלוך, הן בעצם פותחות לנו את כל העבודה מכאן. אז זה בעצם מה שרציתי להראות לכם, עשיתי את זה בצורה אגרסיבית, אבל שתבינו ועל מה אני מדברת, ואם אתם נתקלות בכזה דבר, תשימו לב ותשאלו את הלקוחה שלכם אם היא ניסתה להוציא את הציפורן הטבעית, אם היא שיחקה עם זה,
לקוחות יגידו את האמת בקטע הזה, כי הם בעצמם לא חושבות שמשהו לא בסדר. זה נראה להם מאוד טבעי לעשות את הפעולה הזאת. זהו, אני מאוד מקווה שתרמתי. אני לא רוצה לשמוע עוד הודעה כזאת שבונה ציפורניים מיואשת כבר והיא לא יודעת מה לעשות, אלא באמת הודעות כאלו שאתן שמחות ושהתגברתם על הבעיה. אני רוצה גם להזכיר עוד דבר, הרבה בנות שולחות לי הודעות שהן לא מצליחות לכתוב בערוץ. אז קודם כל צריך להירשם לערוץ עם הכפתור האדום מתחת לכל סרטון, כתוב על זה יירשם כמנוי, ברגע שאתן לוחצות עליו אתן רשומות ואז אתן יכולות להגיב. אם אתן לא מצליחות להגיב, פשוט תבדקו את ההגדרות אצלכן, אם זה פתוח. אם האופציה פתוחה, אז אתן כן יכולות להגיב. זהו, אז אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון ותרמתי ועזרתי גם בסרטון הזה, והמון בהצלחה ותהיו חזקות ואל תתייאשו, כי לא תמיד הבעיה היא אצלכם בעבודה.